הגעתי עכשיו מסיור משפחות שכולות בדרום. במשפט אחד שחוזר על עצמו בלא מעט משפחות, נתנו את הבן שלנו למדינה. אל תעצרו עכשיו. המשפט הזה אומנם מוגן משפחה, זה כאב פרטי, זה שיח פרטי, ולא בונים מדינה על בסיס תפיסה של משפחה כזו או משפחה אחרת, אבל ודאי היום שיש לגיטימציה ציבורית לסיים את המבצע הזה בראייה אסטרטגית. זאת אומרת, אם בפעמים הקודמות, עמוד ענן, אפילו עופרת יצוקה, השיח היה בוא נלך למבצע קרקעי כדי להכות בטרור, וכולנו הבנו שעוד כמה חודשים או כמה שנים הסבב יחזור, הפעם יש לגיטימציה ציבורית. ותמיד מדברים על הלגיטימציה הבינלאומית שהיא מאוד חשובה, הפעם במבצע הזה יש לגיטימציה ישראלית, החברה הישראלית משדרת מסר מכל הגוונים באוכלוסייה, או מרוב המוחלט של הגוונים באוכלוסייה, לכו למבצע שיביא שקט לתושבי הדרום. ולדעתי אין ברירה אלא להמשיך בפעולה הזאת ככל שידרש, כולל פיצוץ המנהרות, ועד שנראה סימנים שחמאס מוכן להפסקת אש, כרגע זה משחק של מי ימצמץ ראשון. גידו, גם מסתבר, חמאס הוא מאוד מאוד עקבי, מי שעומד מולנו זה ארגון טרור, אידיאולוגי, דתי, סוני, עם תפיסת עולם, הוא עקבי, הוא ממשיך בגישה שלו, שהמאבק שלו זה מול האישות הציונית. מי שחושב שאפשר לנהל איתו מסע ומתן, שהוא שחקן במשחק הזה, הוא לא רלוונטי בכלל למסע ומתן והסכם. זה נכון שאתה לייצר מציאות מבצעית ובינלאומית שדוחקת אותו לקיר ואומר, צריך להגיד הצילו. אין דרך אחרת. מי שחושב שאפשר לנהל איתו מסע ומתן, בלי להכריע אותו, זה לא רלוונטי למשחק. אנחנו נמשיך לשמוע דיווחים של ירון שאומרים, חמאס לא מסכים. הוא עקבי, הוא אידיאולוגי, הוא רוצה לפגוע במדינת ישראל, ואנחנו צריכים להכריע אותו, פשוט.